בתוך ייאוש, גם אם ביתך מרגיש נטוש, גם אם נדמה שאין מוצא, אתה תמצא, אתה תמצא. אם ניסית כל כך רק כדי להיקשר, אל תשליך את הכל לעזאזל. גם אם הדרך נראית בקיצה, אתה תמצא, אתה תמצא. לא יודע איך או אם זה אפשרי, יד לך תוגש ותוכל להמריא. לכן גם אם אתה בתוך ייאוש, אין על מה להשלים את גופך החלוש, גם אם הכל מוביל להתחלה, תהיה God.